Enjoy Hahataga Shall Bat Hayam Hakatana. Wow, Hinga, it's not here. Tira, Mama, it's Sonu. Wow, Zeki, Kakata, Savu, Katana, Katan, this say our luck, this rocket never reached. Vimazet? Oh, Hashpa, far. Anashi, Hayu, Minaki. Musica in super far. Ha concert haya hayom. Anaknu chayavim lalechet. Todas karom. איפה היית היום בקונצרט? כן, חשבתי שזאת תהיה פסקת הקריירה שלי. זה לא משמע, בהתחלה היה קריס, והוא עזר רור, ואז בסקוטל. סקוטל, אריה, שוב עלית מעל פני המים. כלום לא קרה. אסור לעלות מעל המים. אבל... אסור. אבל... וזהו זה. אלו אריאל הייתה ביתי, הייתי מראה לה מהבוס. אריאל צריכה פיקוח סמי. כל הזמן. ואתה הסרטן הזה עשה. Thank you.
יפה כל כך. יש לי הכבוד לתת מתנה לאריק היקר. לא היית צריך. כמובן שקיוויתי שזאת תהיה מתנה חתונה. פיץ הגיע. עוד לא מצאתי אותה. כשאני ידע. זה יהיה בום כמו ברק, מכת ברק. אריק! אריק! אריאל מאוהב בבן אדם ולא סתם בן אדם נסיך זאת תהיה ההזדמנות שלי לנזעך את רייטן מה יש לך? האין זו בארור, אבא? אריאל מאוהבת. אריאל מאוהבת? אוהב אותי? לא, אוהב אותי. אוהב אותי? לא. אוהב אותי. אוהב אותי! אריאל, תפסיק עם השטויות. הוא יפה כל כך. אריאל, הקשיבי אליי. העולם בני האדם לא טוב. החיים מתחת למים טובים הרבה יותר. בטבע, בים הם מיושרים אבל גם בדרך קבע אותם אנשים תופסים כל עוד הם לנבוי בצבע עדיין להם מזל אותם גם אוכלים לסופה וזה כבר מאוד חבל או לא בתוך הים בתוך הים לנו כאן טוב פה קורה טוב בתוך הים מרק תגיבו מעדן ואם נעצור זה מסוכן ואילו לנו כיף לכולנו בתוך הים
ubateva bayam hem meyushar aval gam baderev keva otam anashim tosim otam gamokim lasova otako mayol kavar betoch hayam betoch hayam lanu kato ki bokorato betoch hayam maratagim umaadan ואם נצוף זה מסוכן ואילו לנו כיף לכולנו בתוך הים בתוך הים מה רק תגיד ומעדן ואם נצוף זה מסוכן ואילו לנו כיף לכולנו בתוך הים יש לי הפתעה בשבילך. וואו, פלאונדר. אז ממש אמיתי? אז מה, אריק? שאני רק שנינו? אני אבא הגיוני ושקול. קבעתי חוקים וצריך לציית אותם. הפעם לא אני אצטרך. אני תצער. אומללה. יש לה בעיה מאוד מסובכת.
יפה מחוריה. בנו רק לעזור לך. אבו, יש משהו. לכו איתי. כרצונה. חכו רגע. כן. שלום, אריאל. בגלל שאת מאוהבת בנסיך, החלטתי לעזור לך. הפתרון הוא די פשוט. את צריכה להיות בן אדם. תוכלי לעשות את זה? זאת אמנות, ואת זה אני עושה עוצרת לאנשים במצבך. בעבר נכון הייתי מרושעת, לא אחד כינה אותי מחשפה, אך מאז עברה שנה, עכשיו אני שונה, רק הזקה גלויה מעט שקופה. הלא כן, יש לי כישרונות וגם כוחות של תסם שניגלו לי בימים הרחוקים, אך מכאן בצל הצחוק אני מפעילה כחוק לטובת המסכנים העשוקים. משכנע שחש כנונה חסר מסר, הוא קורא לי וקורא לי שאקסטרו מק בשבילו אני עוצרת ולא רק לו. יצור מסכן ואומלה נסכם וחסר, כי אני פעמל אין לי פנאי להתעכב, כי נהגי כמו גדולה וכי מיתי על המגילה. יש לי תפנפלה בשרית, יש לנו מזל, יצור מסכן באומה. עכשיו שירי. שירי לשיר. Autorizadze? Mis mano so chöka kacha? Ma ochim chayo? Ha tevach hechin ha... Ha tevach hechin me'acha me'shuvach. Ulai Eric tirza ha'arechet shalanu leteel bivmaka? Zera ayom ara, im hi tirzsev lovan. Thank you.
ונשק אותם. עליי לי עניים ככה, שפתיים ושפתיים ככה. כבר נשק אותה? עוד לא. נלתי ים אחד, והוא לא נשק אותה. אני אטפל בזה. אני לא יכול יותר. אני שרה לדאוג לזה בעצמי. ראשית נדאג למצב הרוח. היא שותקת, אין לה עוד הרבה לומר, אבל מבטה הרך נראה מזמין כל כך. וזה כל ברור שאין כאן כל איסור כן לנשק אותה. הוא חושק בה ומתחת לבושה, מותו היא מרגישה כל פשוט לא לדעת. לא צריך מילים, אף מילה אחת, ורק נשק אותה. שלללה אני מרגיש לא נעים שאני לא יודע את שמך. אולי הנחש? מילדרד. טוב, אז לא. דיאנה? רחל? אריאל! שמה אריאל! אריאל? אריאל! אריאל איזה שם יפה, במיוחד. זה הרגע ירח ממרום, זה חייב לקרות היום, לא יחזור שוב הרגע. הדרוכה כולה, אז אל תגיד מילה ותנשק אותה. שלללה אני שמח שמצאת את הבחורה שטיפסת. אנחנו רוצים להתחתן הערב. ספינת החתונה תצא לפני שקיעת השמש. נפלא עד הערב התוכנית שלי תושלם כמעט כולה. בת הים מרגע זה תהיה לנצח אומללה. עוד לא אהבתי וראי אהבתי וראי איתי המון שפה שרה שירה בחור שלו שלה פלאונדר. היא מתחתנת עם אריק הנעשה. פלאונדר, קרא את אריאל, אני לקרוא לטריין. ומה אני אעשה? תהורז את החונה. אני מה?
אני הבנתי. כן. האם את ונסה? הזמן שלך עבר! הזמן שלך עבר! כן, זה מה שאני תמיד אומר. יש לי רק שאלה אחת. איך את עבר מרק זאת Thank you.
Thank yous for Little Mermaid 2023, Maksor Aleph, Hara Bay, Anishim, Azrulanu, Lechaim, Lachem, Et Ha Machsmer Moana. Mamash Toda Rabah, El, Eli Weinstein, Al Haftorah, Troy Sexton Altech, Rosh Ori, Vetsevet Media Arts, Adam Veik, Vetsevet Tipus, Kendra Vetsevet Omanu, Rosh Adam Meshorafim, Nakshonim Venivonim. Sevet Gan Vehoha Gan. Sevet Gesher Vehoha Gesher. Sevet Musica. Sevet Rikun. Sevet Sori Khani. Sevet Ivri. Sevet Sori Khania. Sevet Ivri. Sevet Sport. Sevet Nipah. Sevet Marpa. Sevet Maintenance. Kol Harosh Anna. Veroshe Adam. Hat Sevet Me'adat Ha Kohavim Minahal El Shelenu Anna Zerbensky Sagan Manahelet Shelenu Alina Wasser Ala Wasser Ayala Vetodara Balet Sevet Drama Yareem Itamar Moria and Mara Verosh Amanu Hamama Sharona. Yasher Koach, Ahataka Hayan Nifla. Ken? Nachon? Yes. Ani Ratza Lehoda Kol Hasach Kanim, the Kol Echad Shahishatef, the Hahataka Hataka. Yay! Every actor, every person who helped behind the scenes, Tevet Omanut Habama, and especially Ani Rotza Lehodot et Sharona Rubinstein. Od Pam, yet again, she has outdone herself with this amazing Hatzaga. Yasher Kochech.